5 דברים אירעו בי"ז בתמוז, 17 בתמוז. נשתברו לוחות. במשנה בתענית פרק ד' משנה ו'. גם בבבלי, דף כ"ו עמוד א', וירושלמי פרק ד' הלכה ירושלמי. למה נשתברו הלוחות? הרי משה רבנו עלה לתת לנו את התורה, ושיבור הלוחות נעשה מחטא העגל, שבגלל שלא רצו לחכות למנהיג, למשה רבנו, נעשה על ידי זה הפגם של חטא העגל, נשתברו הלוחות ונשתכחה התורה. וכל זה רק בגלל שלא רצו לחכות שמשה רבנו יהיה איתם. לא רצו לראות את זה בפועל. אבל הבגידה במנהיג, השכחה במנהיג, זה גרם לזה שנהיה השתברות של הלוחות. ועל זה כל שנה ושנה אנחנו צריכים להיות בצער ולצום ולבכות להשם על שנשתברו הלוחות. עכשיו, בגלל כל הצער והשיבוד יש רפיון לתורה, ואז יובן למעשה יש קושייה שכל הזמן מקשים, כולם אומרים אם התורה זה הכי חשוב, הכל הזיר זה שיש צער לעם ישראל בלימוד ולומדים בצער. אז תראו מה כותב אליהו הנביא זכור לטוב. בתנא דבי אליהו זוטא, בפרק ד', כתוב שמשיום שנשתברו בו הלוחות, נגזר על ישראל שיעסקו בתורה. תראו שיעסקו בתורה. הוא אומר שיעסקו בתורה בצורה קשה מאוד מאוד, בצער, בשעבוד, בטלטול, בטירוף, מתוך הדוחק ומתוך שאין להם מזונות. זה כל הדברים שהוא מונה. תראו כמה דברים. גם צער, גם דוחק, גם טלטול, גם טירוף, גם מחמת שאין להם יישוב הדת ללמוד, הדת שלהם מבולבלת ושאין להם מזונות. ומתוך זה הם ישבו וילמדו את התורה. זה נגזר עליהם. ממה זה נגזר עליהם? משבירת הלוחות. כשהשתברו הלוחות, ככה לומדים את התורה. זאת אומרת, כל הלימוד שלנו היום צריך להיות באחד מהבחינה הזאת. או שבן אדם בצער, או שאחד אדם בשיבוד, או שאין לו יישוב הדת, או שהמוחים שלו מבולבלים, או שהוא לא מצליח לשבת ללמוד. וכל זה נגזר רק בגלל זה שהשתברו הלוחות. ולמה השתברו הלוחות? בגלל שאמרנו שלא חיכו למשה רבנו. שלא רצו את המנהיג, לא רציתם את משה. לא סברתם לרצות במשה רבנו. אז לא רוצים את משה רבנו, אז אין בעיה. השתברו לכם הלוחות, אז זה בבקשה. הנה צער, דוחק, טלטול, שעבוד, טירוף, זה לא יכולים ללמוד, ואין להם מזונות, עם ישראל. ומתוך זה הם ילמדו את התורה. וזה מה שאומר אליהו, שבגלל זה שהשתברו, בזכות זה שאנחנו לומדים, זה כותב במדרש תנחומא, בפרשת נוח בסימן ג' העם ההולכים בחושך, ראו אור גדול, בנביא ישעיהו, פרק ט' פסוק א'. מה זה העם ההולכים בחושך? הוא אור גדול, זה אלה שיושבים ולומדים את התורה שבעל פה מתוך צער ודוחק ועוני שקשה להם ללמוד את התורה. מתוך זה שהם לומדים את התורה ככה, הם אלו שיראו אל האור הגדול. זה ברוך השם כל התלמידי רחמים פה, כל עם ישראל, שיושבים ולומדים את התורה בצער להם וקשה להם בלימוד, מתוך הלימוד והקושי, זה הלימוד שיבנה לנו בית מקדשנו ותפארתנו. הם אלו שמצילים את הדור, הם אלו שמצילים את העולם. לא הפושעים והמשוגעים שהולכים היום וכולם מכבדים אותם, הם הולכים גלויי ראש והולכים בלי יראת השם, וככה עושים. רק מי שיושב לומד ומתוך הדוחק, האברך במסירות שלו לומד, קשה לו והוא חוזר ולומד שוב, והוצאות ודברים וספרים שלו וכל מה שקשה לו, זה הלימוד שיבנה בית המקדש. ואל תהיה בצער על החיים שלך, אלא תזכור שזה בגלל שבירת הלוחות. זה הסיבה לצער הזה. ואתה אולי תתפלל על שבירת הלוחות, אז מה תתפלל? אי אפשר לשים דבק, להחזיר את הלוחות, אלא תתפלל על המנהיג. תחפש את משה רבנו, שהיו מתקרבים למשה רבנו ולא היו רוצים את העגל, אז ממילא זה כבר לא היה קורה.